שלום חברים, היום עשיתי סרטון, אז אני אעשה כאן סרטון ותעשו מלא לייקים. עכשיו אנחנו הולכים להתקשר למישהו. אני אגיד אותך. לא באמת. הם שמעו את זה, את יודעת. כן. אמרת לו באמת. אל תאמינו לאמא הזאת שהיא לא תעשה את זה. אני באמת אעשה את זה. אמא אומרת. הלו? שלום. אני שמוליק. מי אתה? אחד לא יאמין לך. שמוליק. אמא אותך מדברת. איך קוראים לך? שלום. שלום. מי אתה? אני אילי שמכסח אותך במקום. אני אורי אמוני. אז תסביר לי באמת. מי אתה? אני שמוליק, ביי. אני מתקשרת עכשיו. אוקיי, הלו? ביי. מנהל סיבי. אמא שלי שקוראים לה נטליסטיקה, ואבא שקוראים ערן, ולאח שלי קוראים אילי סיבי, ולאמא שלי קוראים נטלי סיקה, ולאבא שלי קוראים ערן סיבי. ואני בנגד כמו שאתם רואים, והנה הטלפון שלי. אבון שבור. ודי, שלא עולה אח שקל שלי, וחצי. לי, טלפון שעולה שקל וחצי. תגידי לה. תום. שקל וחצי. סתום את הפה שלך. יאללה, אולי. לא סתום, לא רוצה לשמוע אותך. אוקיי, אתם רואים? הטלפון הזה עלה שקל וחצי, אתם יודעים. די, צפן. הוא הפריע לי בסרטון ואל תאמינו לו. אתם יודעים שאני הולכת לקנות טלפון חדש. איזה טלפון חדש? טלפון חדש. טלפון הכי קטן שיש בעולם, 16. אין 16. לא יקנו לך. ואז אני יכולה להיות עם טלפון. תגידו לך שהיא סתם מבלבלת. אני לא מבלבלת, הוא סתם אומר. פעם הבאה אבא שלי יקנה לי. אז פעם הבאה. עוד מעט, אבל זה ייקח מלא זמן. כמה זמן? אני לא יודעת, אבל זה ייקח מלא זמן. רק שתדעו. אז בואו, תעקבו אחריי.